אז אירינה, החודש חגג 18 שנה לעלייה שלך לישראל. מה התובנות שלך? גם, את יודעת, את עוסקת הרבה בתחום ההסברה והתפוצות. מה התובנות שלך בתחום הזה? מה ישראל, שאלה נוספת לשאלה הזו, מה ישראל צריכה לעשות אחרת? כי אנחנו רואים מה קורה בעולם מבחינת ההסברה, אנחנו רואים מה קורה בישראל, אנחנו לא מצליחים להסביר את עצמנו, אם נגיד את זה בצורה, באמת ככה, בשפה הכי פשוטה, מה אנחנו צריכים לעשות אחרת? קודם כל, באמת תודה, אני השנה חוגגת, אני עולה חדשה כבר 18 שנה, כנראה ההרגשה הזאת של עולה חדש, אומרים שהיא לא עוזבת, אצלי היא אף פעם לא הייתה. את שאלת שאלה, שאני לא חושבת שיש לנו כל כך הרבה זמן, מה ישראל צריכה לעשות אחרת, ולא רק בתחום של הסברה, הכל. אנחנו לא במצב טוב כרגע כמדינה. לגבי הסברה, אני אגיד לך, אני חושבת שאנחנו אף פעם לא היינו טובים בהסברה, ויש לזה סיבות יותר עמוקות, אבל עכשיו אנחנו מרגישים את זה יותר חזק. לדעתי, אנחנו לא היינו טובים בהסברה, כי אנחנו לא טובים באסטרטגיה בכלל. אנחנו אוהבים תכלס ויום למחרת, והסברה זה משהו שהוא נבנה למשך המון המון שנים עם אסטרטגיה ברורה. עוד דבר, אנחנו לא טובים בניואנסים. והסברה זה משהו שהוא דורש המון המון ניואנס והמון המון בניית יחסים. וזה לא התכונה הישראלית, בואי נגיד ככה, זה לא התכונה הנפוצה. אבל... זה מעניין מה שאת אומרת, כי אף אחד, אני לא שמעתי מישהו מנתח את זה בצורה הזאת. זה מאוד מעניין, שזה האופי הישראלי בעצם. אני חושבת שהבסיס לזה שאנחנו, יש כמה דברים שהם תהליכים אסטרטגיים. לא הכל צריך להיות אסטרטגי, יש גם יופי בזה שאנחנו יודעים לעשות דברים תכלס ועל המקום ובלי לחשוב הרבה קדימה. הסברה זה בנייה של משהו של מתחת לפני השטח של המון שנים, שבמצבים כמו שמשבר עכשיו, צריך לצאת החוצה. ואת הבנייה הזאת אנחנו לדעתי לא עשינו. עכשיו יש עוד סיבה, והיא סיבה של טעות שלנו. עכשיו נהוג לדבר על קונספציה שגויה של ביטחון. לדעתי יש קונספציה שגויה של דיבור על העם היהודי, על נרטיב שלנו. ואני אנסה להסביר. לדעתי אנחנו שנים עמנו, וכנראה אחרי השואה ולא רק, שאנחנו חייבים לא להיות מאוד גאים, לא להיות מאוד בולטים, לא להיראות כמו אחרים, לחשוב שאנחנו אולי שוודיה, או מה שאני לא יודעת, ואז אולי לא יפגעו בנו, אולי יאהבו אותנו, אולי לפחות יקבלו אותנו, אולי, וזה לא עובד. אני שנים נלחמתי בזה, בשביל זה אנו, מוזיאון העם היהודי, כי אני מאמינה שאין אופציה אחרת חוץ מלהיות גאה. עכשיו, אני חושבת שמה שהשתנה אחרי 7 באוקטובר, זה שאין לנו אופציה יותר לעשות עם הראש ככה. אנחנו רואים מה עוברים סטודנטים בקמפוסים. אנחנו במצב שאנחנו צריכים לעמוד חזק על השורשים שלנו, על הזהות שלנו, ולהגיד מי אנחנו, ואנחנו פה, ואנחנו לא נעזוב. וזה מי שאנחנו נהיה, אנחנו צריכים לא להתבייש מזה. עכשיו, את שואלת אותי לגבי הסברה, זה נושא מאוד מאוד כואב לי. אני לא יודעת אם, מי עוקב כבר אחרי זה, ואני בטוחה שיש פה המון אנשים שמתרוצצים ומתראיינים ועושים את כל מה שאפשר בשביל ההסברה של מדינת ישראל, את כל האפשרויות. וזה מצוין, ואכפת לנו והכל, אבל אין לנו ראש מערך הסברה במדינת ישראל כבר חודשיים. אנחנו במצב שגם ככה לא היינו, מי יודע מה, טובים בזה. וכרגע אנחנו צריכים לצפות ולקוות, אני אגיד את זה, סליחה על הבוטות, ג'רי סיינפלד עושה יותר הסברה מאשר כל שר בממשלה. עכשיו, אני מודה לו מקרב לב, אני מבינה את הלב שלו יהודי, למה הוא עושה את זה? אבל זה לא צריך להיות ככה. ההסברה זה בסוף הביטחון שלנו, זה בסוף העתיד שלנו כעם. אז הרבה דברים צריך לתקן, אבל זה נראה לי דורש, לא יכול לחכות עד אחרי. זה משהו שהיה צריך לקרות. גם לפני וגם עכשיו, ואין לנו בן אדם שאחראי על, על, על ביצוע בכלל. אנחנו נדבר, אני אקחת את מה שאמרת עכשיו על זה שאין לנו בעצם מערכת שמבצעת ועושה, ונדבר קצת על המוזיאון, שאת היושבת ראש של הדירקטוריון של מוזיאון אנו, המוזיאון של העם היהודי, כמו שאמרת, שאנחנו צריכים להתחיל להיות גאים בזה שאנחנו העם היהודי, ולהבליט את זה, לא להתחבא מאחורי כל מיני הגדרות אחרות. ומה אתם עושים במוזיאון בעצם? בשביל לשנות אולי את התפיסה הזאת של העולם, בשביל לקרב יותר אותנו לעולם ואת העולם אלינו. תראי, קודם כל, המוזיאון הוא מספר סיפור אחר, כמו שאמרתי. הנרטיב הרגיל,
הנרטיב שעליו נבנתה המדינה, נתנו לנו, עזרו לנו, בסוף נתנו לנו אפשרות אחרי השואה, הוא נרטיב שאי אפשר כבר להשתמש בו. המוזיאון בא ואומר דבר אחד, אנחנו כולנו יהודים. בשביל שאנחנו נוכל להיות יהודים, אנחנו צריכים לדעת מי אנחנו, לא להתבייש מזה, וגם עוד דבר שחסר קצת עכשיו במדינה, לדעת לאן אנחנו הולכים. זאת אומרת, אנחנו עם שאנחנו לא שורדים לשרוד זה יום-יום. אנחנו עם שאם אין לנו מטרה משותפת, ואין לנו, אין לנו גאווה שאנחנו יהודים, אנחנו לא יודעים להתקיים. אנחנו צריכים משהו שהוא הרבה מעבר את יודעת, ליום-יום, לאיך שורדים יום-יום, וההרגל הוא לחשוב על יום-יום. אבל בכל זאת, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד קשה, שלא הכרנו קודם. טבח השבעה באוקטובר תפס את כולנו בהפתעה גמורה. לגמרי. ואיך יוצרים, את אישה של חזון פרקטי, בסוף אפשר לדבר על חזון, אבל צריך לראות איך אנחנו מוציאים אותו לפועל. איך בעצם מוציאים לפועל חזון בתקופה כל כך מורכבת וקשה למדינת ישראל? תראי, אנחנו, יש לנו איזה הרגל לדבר על דברים חשובים, אבל לא להעמיק בהם. הנושא למשל של אחדות, שאני בטוחה שכואב לכל בן אדם, כל פעם שאומרים שצריך אחדות, כולם מסכימים וכולם מדברים על זה, וצריך אחדות וצריך אחדות, אבל חסר תוכן לדברים האלה. עכשיו, אפשר לדבר עד מחר על האחדות, הוא לא יקרה. גם אנחנו רואים איזה שסע יש בעם, איזה פילוג יש בעם, לא רק בתוך ישראל, אלא גם בין תפוצות לישראל ובכל מקום. אני מאמינה שהחזון, זו מילה כבר קצת מבלבלת, כי החזון צריך להיות מבוסס על איזושהי פילוסופיה גבוהה, אז אני מסכימה עם זה. אבל בסוף זה עניין של עשייה ביחד. זאת אומרת, האחדות קיים כשאתם עושים, כשאנחנו עושים דברים ביחד. ואנחנו איכשהו רגילים על לדבר על צורך ועל תסכול שאין, אבל לא על עשייה. עכשיו, תראי, אם לפני שביעי באוקטובר אפשר היה להמשיך לדבר על האחדות, אני לא חושבת שיש לנו הזדמנות יותר. ואגב, תראי כמה אנשים התאחדו ועשו דברים למען, וזה בעשייה הזאת, אנשים לא מדברים על חלוקי דעות, נכון? זה כשיש זמן לדבר ופחות עשייה, מתחיל להיות שיח. אז אני חושבת שצריך להעמיק למען מה אנחנו רוצים ללכת, למען מה המדינה קיימת, ואז להפסיק לדבר על זה ולהתחיל לעשות, כי אחרת זה פשוט נשאר, אתה יודע, זה נכנס פה, יוצא מפה, כולנו הרגשנו טוב, דיברנו על אחדות, אבל בסוף תסכול למה הוא לא קורה. ואת אופטימית בימים האלה? למרות המצב ולמרות האתגרים ולמרות שאנחנו באמת, כמו שאמרתי, בתקופה מאוד מאוד קשה, את אופטימית? תראי, אני אופטימית נקודה. זה לא עניין של תפיסה, את יודעת, זה מיינדסט, זה יותר משהו אחר. אני אופטימית שכואבת מאוד עכשיו, כמו כל העם, בגלל המצב, בגלל הנהרגים ובגלל החטופים ובגלל המפונים ובגלל החיילים וההורים של הילדים עכשיו צריכים להיות בעזה. אני אופטימית כי אני לא חושבת שיש אופציה אחרת. זאת אומרת, אם אנחנו נחליט, הרי בסוף אתה מייצר מציאות באיך שאתה מסתכל על החיים. אני חושבת שאנחנו עוברים תקופה נוראית. הטראומה של הדורות האלה, טראומה של מה שקורה עכשיו והאורך של הטראומה, אנחנו נטפל בו המון המון שנים. אבל יש לנו מדינה. אני חושבת שאנחנו קיבלנו מכה מאוד קשה בלהכיר באמת מה חושבים עלינו ומי אנחנו צריכים להיות. אבל זה התפרקות כמעט טוטלית של כל המערכות שקורה פה. אבל זה גם הזדמנות לבנות משהו. עכשיו, זו השאלה, האם לשבת ולהגיד כמה הכל לא בסדר, וזה מאוד נפוץ וזה מאוד תכונה יהודית, וגם יש תכונה אחרת יהודית, שזה ליצור דברים חדשים. זאת אומרת, אז אין לי אופציה אחרת מחוץ להיות אופטימית. וכשאת מסתכלת, אני אעשה ככה שאלה לקראת סיום, כשאת מסתכלת על העולם ועל מה שקורה בעולם, על העלייה במקרה האנטישמיות והאירועים המאוד מאוד קשים שאנחנו חווים גם באירופה, גם בארצות, אפילו בארצות הברית, מה את חושבת על זה? כלומר, איך את מתמודדת עם דבר כזה? איך ישראל גם יכולה להתמודד עם דבר כזה? אנחנו לדעתי צריכים לעבור, זה חוזר לשיחה שלנו על הסברה. אנחנו היינו צריכים כבר לעבור, ואני חושבת שאני עברתי אותו, את הטראומה, את השוק, לא טראומה של מה שקורה עכשיו במדינה, אלא טראומה של הכרה בכמה אנטישמיות נוכחת. אני תמיד ידעתי שהאנטישמיות הוא מחלה כרונית, אני תמיד ידעתי שבכל מצב, בכל משבר,
יהודי זה מישהו שהוא קל להשים אותו. אני באמת לא חשבתי, כמו שאני חושבת שרוב האנשים הופתעתי, לגלות עד כמה בקלות זה עולה. זה עולה מבורות, אני לא חושבת שיש לזה עומק, אבל בסופו של דבר אנחנו חיים במציאות שהיא אומרת, לא יאהבו אותנו ולא יקבלו אותנו, אם אנחנו, לא משנה מה אנחנו נעשה, תמיד ברגע החולשה, והעולם עכשיו בחולשה לא רק אצלנו, כן, המלחמות הן לא רק פה, תמיד ברגע החולשה אנחנו נהיה אשמים. והשאלה היא מה אתה עושה עם זה? בסופו של דבר, האם אנחנו ממשיכים לנסות ולהתקבל על ידי אחרים? אגב, אני חושבת שגם המצב הוא משתנה, זאת אומרת, אנחנו כבר פחות שיחה, אנחנו גם מאוד תגובתיים קיבלנו באמת מכה מהעולם, גם כשמשתנה קצת הדעה לגבי ישראל, אנחנו עכשיו לא רואים, אנחנו מאוד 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 תגובתיים בנושא. אבל אני חושבת שהתשובה צריכה להיות מי אנחנו רוצים להיות, מה צריך להיות החזון שלנו, מה צריך להיות השורשים שלנו, להפסיק ולחכות שהעולם יגדיר מי אנחנו. אנחנו יהודים, זה מדינה שלנו, אנחנו צריכים לדעת מה אנחנו רוצים להיות. מדברת על עוצמה, זה העוצמה שלנו, ואנחנו צריכים להראות אותה, להראות אותה החוצה ולהיות גאים בה. אנחנו צריכים לדעת מי אנחנו ולא להתבייש מזה. אנחנו לא עוזר לנו לנסות לעשות, להיות לא אנחנו, לא עוזר לנו לנסות לשחק משהו שאנחנו לא. אגב, זה נכון לגבי כל מדינה וכל בן אדם, פשוט אצלנו זה מאוד מובהק, אבל אני חושבת שאין לנו אופציה, אבל צריך להגדיר לאן אנחנו רוצים ומי אנחנו. יש לך איזה מסר ל... כן. מגיעות לו בהחלט מחיאות כפיים, מילים חשובות. יש לך איזה מסר לממשלת ישראל? הנוכחית? הנוכחית. אני רוצה ממשלה עם חזון, אוקיי? אז אני רוצה ממשלה עם חזון. אני הייתי רוצה ממשלה שבשבילהם תמונה של הרצל זה לא בחור עם זקן של מישהו זה, אלא השראה של מה צריך להיות העתיד. מה הפרק ב' של המדינה? אז אני רוצה ממשלה עם חזון. תודה רבה. תודה. מילים כדרבנות. תודה. תודה, רינה. תודה רבה.